אהלן חברים, סוף סוף אנחנו חוזרים להיות שיעור פוטושופ, וכפי שכבר ראיתם בפוסט שהעליתי, אנחנו היום נתמקד על כלי שנקרא Masking Tool, וזה כלי מאוד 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 חשוב, במיוחד עבור האנשים האלה שאוהבים לצלם, ואני מאמין שרובכם שנמצאים כאן כרגע וצופים בסרטון הזה, חובבי צילום, או אפילו מקצועיים בצילום, אבל אתם רוצים לחדד את הכלים שיש ברשותכם בפוטושופ. אז במיוחד עבורכם, הצלמים, זה כלי מאוד מאוד חשוב, שנותן לנו המון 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 מרחב פעולה בקטע של המניפולציה של בתמונות, ועריכות מיוחדות, ועצב דברים. זה באמת כלי שניתן להגיד עליו שהדבר היחידי שמגביל אותנו בו זה הדמיון של עצמנו. אז אני רוצה להראות לכם את הכלי הזה ואנחנו נתמקד היום רק בכלי הזה, כי בשיעורים הקודמים כבר עשינו פחות או יותר את ההכרה על הפוטושופ ועל הכלים הבסיסיים שלו ועל הדברים הבסיסיים. אז אני רוצה באמת מעכשיו להתחיל להתמקד על כל דבר בצורה פרטנית. וכמובן, אם יש לכם שאלות לאורך הדרך, אתם מוזמנים לשאול ולרשום את השאלות שלכם בתגובות. אני אשמח לענות עליהן. ואם יש לכם גם כמובן הצעות לדברים אחרים, גם אשמח לשמוע. אז בואו לא נעכב את זה עוד, ונרביץ באינטרו, ומיד לאחר האינטרו נעבור לסרטון ההדרכה. יאללה. טוב, אז אני רוצה שנעבור למסך הפוטושופ ונצא לדרך עם ההדרכה, אבל לפי כן אני רוצה בעצם להגיד לכם למה נעדרתי מעל שבוע ולא העליתי סרטונים ולא עשיתי משהו חדש. הייתי חולה, כתבתי וירוס, צינון, ואולי זה ישמע מצחיק, אבל כל התסמינים שהיה לי בצינון הזה, היו לי תסמינים של הווירוס קורונה. כן, זה היה מפחיד. כבר חשבתי לרשום צבעה. אבל יצאתי בשלום, תודה לאל. זה לא היה זה. זה היה סך הכל דלקת, קשה אמנם. תחפו לי אנטיביוטיקות בגודל של הראש שלי, אבל יצאתי מזה. אז סוף סוף אני יכול לדבר באופן רציף, בלי להשתעל כמו להקת כלבים, ואני יכול להקליט את השיעור הזה כמו שצריך. אז זה בעצם השיעור הראשון שאני מצליח להקליט אותו, באופן בריא. אז אני שמח לחזור ולעשות את זה עבורכם. אז זה הסיפור הקצר, למה לא הקלטתי עד עכשיו שום דבר, במהלך יותר משבוע. אז בואו נצא לדרך. אז כפי שאמרתי, אנחנו נתמקד היום על Masking Tool, שבעצם נותן לנו את האפשרות למחוק דברים לא רצויים, באופן לא ארסני. מה זה אומר? תכף אתם תראו מה זה אומר. ואם משהו כמובן לא יהיה ברור, אתם תמיד מוזמנים לחשום בשאלות, את השאלות שלכם בתגובה, ואני אשמח לענות בהקדם האפשרי. וכפי שתמיד אני אומר, אם יש לכם רעיונות, דברים, הצעות, אני תמיד שמח לשמוע, ותמיד שמח ליישם, ולשפר את הדברים שאני עושה, כי
החיים בית ספר, ותמיד ניתן ללמוד ולשפר. אז בואו נראה בעצם מה זה אומר למחוק דברים בצורה אכסנית, לעומת למחוק דברים בצורה לא אכסנית על ידי מסקינג. כפי שאתם רואים כאן, יש כאן תמונה של ילדה מקסימה, יפיפייה, מלאכית, שבמקרה היא גם הבת שלי. אנחנו נשתמש בקידוגמנית הבית לשיעור של היום. ואנחנו בעצם נראה לכם על התמונה הזאת, למה הכוונה במסקינג ומה אפשר לעשות. אוקיי? סבבה. אנחנו נגיד רוצים לקחת את התמונה הזאת ולהוסיף לה כל מיני דברים, אוקיי? לצורך העניין נגיד צילמתי אותה בכוונה שהיא מחזיקה ככה את האצבע ואת היד, כי אני ידעתי מראש שאני רוצה לשים עליה איזה ציפור, פרפר, משהו לשתול, על מנת שזה ייראה כזה פנטזי, ייראה אבל מציאותי. אנחנו נשתמש להדגמה בציפור היונה הזאת, ונגיד, ואנחנו רוצים לשים את היונה על האצבע שלה. עכשיו, הגיונית, אם היונה יושבת על היד שלה, אז סביר להניח שהיא לא יכולה לשבת על היד שלה וכשיראו את הזנב מקדימה או כל הדברים האלה. כי אם הרגליים של היונה אמורים להיות על האצבע, אז כמובן ששאר הדברים אמורים להיות מוסתרים מאחורי היד. וזה לא הגיוני שזה יהיה בצורה כזאת. אז נגיד ואני רוצה למחוק אזור מסוים של היונה מהתמונה, אבל אני בעצם רוצה שזה לא יהיה בצורה אכסנית. עכשיו, למה הכוונה הרסנית? בואו נראה, קצת נוריד מהאופסיטי של העינה, כדי שנראה מה אנחנו עושים. אנחנו רוצים בעצם שהוא יישב על האצבע, אבל כשאני אתחיל למחוק, אם אני אשתמש בכלי המחק, נגיד, אנחנו משתמשים בכלי המחק, אנחנו כרגע נשחרר את לייר הזה על מנת שלא יהיה נעול, על ידי שחרור אנחנו עושים על ידי ה-Rasterize Layer, ואתם רואים הסמן הזה נעלם, ועכשיו אפשר בעצם למחוק מה שאנחנו רוצים ואיך שאנחנו רוצים. אז, כפי שאמרתי, נגיד ואנחנו רוצים למחוק. התחלנו במחיקה, אוקיי? מאזור היד, שזה בעצם האזור שבאמת אמור להסתיר את את הנוצות של היונה וכל הדברים האלה, ומחקנו, אוקיי? עכשיו, אם שמתם לב, אני בכוונה מחקתי את הרגל של היונה, אבל עכשיו אני אעלה את האופסיטי בחזרה ל-100. אתם רואים? אני מחקתי בעצם את האזורים שאמורים להיות מוסתרים, אבל מחקתי בטעות יותר. מעבר למה שאני צריך למחוק. עכשיו, אני רוצה נגיד להחזיר, אבל אני רוצה להחזיר בנקודות מסוימות. עכשיו, בדרך כלל מה אנחנו עושים? אנחנו לוחצים Command and Control Z, ומתחילים להחזיר. עכשיו, כמו שאתם רואים, זה פשוט מחזיר הכל אחורה, כל מה שעשינו. ואנחנו הרי לא רוצים את זה, אנחנו רוצים רק להחזיר איפה שטעינו. אז שוב, אני מעלה את האופסיטי, מתחיל למחוק שוב, מוריד את האופסיטי עוד פעם כדי שאני אראה מה אני בעצם עושה, ומתחיל למחוק עוד פעם מאזורים הלא רצויים, ומנסה הפעם לדייק יותר, ומתחיל
מוחק, מוחק, מוחק. ומחקתי פחות או יותר בצורה יפה. אבל, אופס, נמחק לי פה עוד פעם האצבע של הרגל. עכשיו, אם אני רוצה להחזיר, זה מחזיר לי את כל האזור הזה. אבל מה אם אני רוצה רק את הנקודה הזאת להחזיר, ולא להחזיר את כל מה שמחקתי פה? מה עושים? אז כך, בואו נחזור לגמרי אחורה. זה בעצם מה שמביא אותנו למאסקינג טול. עכשיו, אם אתם רוצים לעשות מאסק, כמו שאז לימדתי אתכם בשיעורים הקודמים, יש פה את הכפתור הזה. זה בעצם נקרא מאסק. Add Layer Mask. ואנחנו הוספנו כאן מאסק. עכשיו, זוכרים שאמרתי לכם, לבן חושף את התמונה, שחור מסתיר את התמונה. אנחנו כרגע לא רוצים לעשות את זה את שחור לגמרי, כי הוא יסתיר לנו את כל היונה. אני רוצה שהוא כן יראה את היונה, ואני רוצה רק בעצם להסתיר את האזורים שאני רוצה להסתיר. אז כשאנחנו נמצאים על מברשת ולא על מחק, על מברשת, כפתור B במקלדת, לצורך העניין, ואנחנו עומדים על צבע שחור. X מחליף בין צבע לבן לשחור, ואם אתם נמצאים על צבעים אחרים, אז כפתור ה-D מחזיר את זה לדיפולט, שזה שחור ולבן. אז אם אתם נמצאים על כפתור, על צבע שחור, זה אומר שאנחנו הולכים להסתיר את החלקים מהתמונה שאנחנו לא רוצים, אוקיי? כמובן תוודאו שבברש אתם באופסיטי על 100%, על פלור גם על 100%, וסמודינג 0. כדי שזה ילך לכם בצורה חלקה. ואנחנו מתחילים בעצם למחוק את האזור שאנחנו לא רוצים. אנחנו תכף נמחק את האזורים הלא רצויים, ואני אראה לכם בעצם מה זה אומר, מחיקה לא אכסנית על ידי masking tool. נגיד עכשיו אנחנו מוחקים, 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 ננסה לעשות את העבודה בצורה כמה שיותר יפה, עד לרגע שתבוא הטעות, ואז אנחנו נצטרך להחזיר ולתקן את הטעות. אז נגיד, ופה מחקנו הכל יפה, בצורה כזאת. אתם רואים, אני טיפה גלשתי למטה שלא הייתי אמור לגלוש. אוקיי, ואופס, מחקתי מהאצבע. איי, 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 איי. עכשיו אני אצטרך לחזור מההתחלה ולבטל את כל מה שעשיתי. אוף, טוב. פה מגיע בעצם הסוד של המאסקינג. אם אנחנו מחליפים את המברשת מלבן לשחור, משחור ללבן, לבן, כמו שאמרתי, חושף, וזוכרים, אמרתי לכם שפה גלשתי מהקו שלא הייתי אמור לגלוש, שימו לב לקסם. אני עכשיו נמצא על מברשת לבנה, ואני מחזיר פשוט את האזור המחוק שלא רציתי שיהיה מחוק. כנ"ל לגבי האצבע של הרגל של היונה. אתם רואים? פשוט החזרתי את האצבע. ואז אני מחזיר שוב שחור כדי לדייק עוד יותר במחיקה. אוקיי? כנ"ל לגבי פה. נגיד ומחקנו בטעות, מחזירים פשוט ללבן, ומחזירים את מה שמחקנו. זה חברים נקרא עבודת מחיקה או הסתרה לא אכסנית, בצורה לא אכסנית. אוקיי? אתם בעצם מוחקים כמה שבא לכם, כמה שבא לכם, בלי להרוס לכם את התמונה לגמרי, ובלי שתצטרכו לחזור מההתחלה. על כל מה שעשיתם, אתם פשוט מתקנים את הטעות מנקודתית. איפה שטעיתם, בלי להשפיע על האזורים האחרים.
ועכשיו אם אנחנו מרימים את האופסיטי של הלח של הציפור, וואלה, אתם בעצם מקבלים בדיוק את התוצאה שרציתם. שזה בעצם הציפור יושבת על היד בצורה אמיתית, מציאותית, ומוסתרת במקומות הנכונים. עכשיו, לצורך העניין, אם הייתם רוצים להוסיף פה כל מיני דברים, דשא, לא יודע מה, מה שאתם רוצים, זה עובד בדיוק על אותו העיקרון. אתם פשוט מוסיפים את הדשא, מוחקים את האזורים הלא רצויים, ואם טעיתם במחיקה מסוימת, אז אתם פשוט משנים את המברשת ללבן, ומחזירים את מה שמחקתם, או משנים את המברשת לצבע שחור, ומוחקים שוב את מה שרציתם למחוק. זה בעצם המאסקינג טול, שנותן לכם לעבוד בצורה לא אכסנית על כל דבר שאתם רוצים לעשות. כמובן, יש לזה המון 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 שימושים נוספים. נגיד, הייתי רוצה להבליט את העיניים שלה, שיהיו יותר בהירות. אני מוסיף, נגיד, לייר של סופט לייט, וגם, כמובן, במברשת, על צבע לבן. נגיד, פלור, אני שם על 7, ואני מתחיל להבליט את העיניים שלה בצורה כזאת, פשוט מבליט את צבע העיניים שלה, ונגיד בטעות גלשתי והבלטתי פה יותר מדי משהו, אז אני יכול על ידי המסק לצורך העניין להסתיר את האפקט, פשוט על ידי שחור, להסתיר את האפקט באזור הלא רצוי, אוקיי? ולהמשיך לעבוד בצורה שאני רציתי, ולהבליט את העיניים. אוקיי? אז לצורך העניין, אם אתם רוצים לראות, אני אראה לכם מקרוב. זה הלפני, זה אחרי. אתם פשוט על ידי הוספת התאורה לתוך העיניים, אתם מבליטים את צבע העיניים שלה. אתם לא משנים צבע, אתם פשוט מבליטים את הצבע. אוקיי? ועל כל אפקט שאתם שמים בתמונה לצורך העניין, אתם יכולים להשתמש בכלי המסק הזה, על מנת להסתיר את האזורים הלא רצויים של האפקט. וזה בעצם הכלי הזה, וכפי שאמרתי באמת, הגבול היחידי לכלי הזה הוא הדמיון שלכם, אז תשתוללו. אם יש לכם שאלות ספציפיות, אתם כמובן תמיד מוזמנים לרשום בתגובות את השאלה שלכם. אם לא עשיתם עדיין סאבסקרייב לערוץ, בבקשה תעשו סאבסקרייב, ככה אתם תומכים בערוץ הזה, על מנת שאני אוכל להמשיך ולעשות את הסרטונים עבורכם, ואל תתביישו גם להרביץ בכפתור הלייק, אם אהבתם את הסרטונים. אז כמו שאמרתי, תלחצו על כפתור הסאבסקרייב, ותלחצו גם על כפתור הפעמון, על מנת להישאר מעודכנים לגבי כל הסרטונים החדשים שאני מעלה. אז תודה על הצפייה, ונתראה בהמשך הסרטונים הבאים. ביי ביי, צ'או.